שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. מה שמך? שמי רוני. שלום רוני, אני ארבל, אני דוקטור לביולוגיה ומורה למדעים פה ב-MyHelp. יש לך שאלה במדעים לשאול אותי? כן, והשאלה היא מה תפקידו של המפרק הכדורי. המפרק הכדורי זה אחד המפרקים שהצורה שלו מאפשרת את החופש תנועה הכי גדול של המפרק. עכשיו, אני אגלול פה למטה, יש לנו בד קנבס שפיתחנו פה, ואני אצייר לך את הצורה שלו ותראי למה הוא יכול לזוז לכל הכיוונים. המפרק בנוי משני חלקים, זה החלק הראשון שלו, בעצם סוג של כוס כזאת, והחלק השני הוא עצם עגולה, בגלל זה קוראים לו מפרק כדורי, בגלל העצם העגולה הזאת. זה מאפשר לעצם לזוז בתוך הכוס הזאת גם לפה, גם לפה, גם לפה, לכל הכיוונים, לפה, והכי חשוב, בסיבוב. מפרקים כאלה יש לנו בעיקר פה בכתף, המפרק של הכתף והמפרק של הירך. זה מפרקים שיכולים לזוז לכל הכיוונים, בניגוד למפרק לדוגמה של המרפק, שיכול להתקפל רק לכיוון אחד ולא יכול להתקפל לכיוון השני. הבנת מה עושה המפרק הזה, או יש לך עוד שאלות? לא, הבנתי. טוב, אז נשמח להיות לעזרתך בדברים אחרים שתצטרכי. תודה רבה, יום טוב. ביי ביי, יום טוב.